ממה שאנחנו מבינים כרגע, גם כוחות רבים של צה"ל מוזרמים לזירה בנחל דוד, יחד עם יחידות מיוחדות של כיבוי והצלה, יחידת להבה וגם זקה, הרבה מאוד כוחות בדרך. ככל הנראה, יש עוד מספר לכודים בתוך הנחל, שברגעים אלה מצליחים לחבור אליהם. מדובר בשטח מסולה שקשה להגיע לשם, בטח עם רכבים. שלושה מסוקים של יחידת 669 ומסוק אחד של מד"א, גם הם הוזנקו כרגע אל הזירה. פיקוד העורף שגם מסייע עם האמצעים שלו. ממה שאני מכיר ויודע כרגע, מבחינת נפצעים, יש לנו פצועים. יש כרגע אחד שמצבו קשה, היתר קל עד בינוני, אבל מספר פצועים עדיין לא הגיעו אליהם, ולא ברור מה מצבם. התמונה צפויה להתברר כבר בדקות הקרובות. והלל, בוא נתעכב טיפה על תוואי השטח שמקשה עוד יותר על הכוחות, ולכן מוזנקים מסוקים לאזור. נכון, אז באמת, כמו שאתה אומר, יש לנו פה לפחות ארבעה מסוקים שכרגע אמורים לנחות בזירה. מעבר לכך, גם כמובן, יש אמצעים נוספים, אמצעים הנדסיים שיגיעו לזירה כדי לסייע בחילוץ הזה. וכמובן, יש כמובן את הכוחות הקרקעיים שעושים מדרכם עם כל הטיול הנדרש, להעניק את הטיפול הרפואי לכל הפצועים. להבנתי, מדובר פה על לפחות 9 ילדים, טיול של סוף החופש הגדול. וכרגע אנחנו יכולים גם לעדכן על תמונת המצב העדכנית ממגן דוד אדום. 10 נפגעים, 1 באורח אנוש, 3 בינונים, 6 באורח קל. זה ככל הנראה תמונת המצב המלאה. הלל, מה אנחנו יכולים לספר באמת על היכולות של יחידת 669 שמאומנת במיוחד למצבים שכאלה? 669 כרגע מחלצים פצוע אחד מתוך הנחל באמצעות חבל, שזה חלק מהיכולות של היחידה. רק באמת תרשה לי לחזור על הדיווח העדכני של מגן דוד אדום. 10 נפגעים, 1 מהם באורח אנוש, 3 בינוני ו-6 באורח קל. חלקם הגדול ילדים, חלקם 7 מטופלים בתוך חניון הכניסה לנחל, ערוץ הנחל ואחד מקולץ על ידי 669 כרגע החוצה. האירוע ככל הנראה מדבר על 10 נפגעים בלבד, כאשר אחד מהם אנוש, היתר באורח קל הבינוני.